אבל יש בעיה אחת קטנה. שהמיקרופון של הויר שלי דפוק, אי אפשר לשמוע אותי. היה לי, אבל הוא נדפק, לא יודע מה קרה לו. למה אתה בגיים צ'אנל? איפה נו? איפה נוחתים? אוקיי, יא מטה. איפה נוחתים באמת? יש לי. בואו ננחת. איפה זה? בואו ננחת כאן. לה לה לה. ג'וס וורד. כשתנחת שם אתה תוכל לראות אותו. הנה. רואים אותו רק כשנוחתים. לא, אני כבר רואה אותו. כן, זה באיזשהו שלב שאתה למטה. אלי, אתה יכול לראות אותו מכל המפה. כן, אבל זה איזשהו שלב שאתה בלמטה. כן, בסדר, אבל... למה יש לו את היד שלו על הפאקינג לב שלו? לא יודע. אני הולך לעשות משהו עם זה. הולך לשחק עם זה כדורגל. יש סיכוי. תקשיב, אנחנו לא יודעים מה הוא עושה עם זה. הוא יכול לעשות הכל. מקפיץ עם זה, דופק מספרות, הכל. סנייפר אפיק? רססן. רססן. SMG. היה לי RPG. למה יצא לך RPG? כי RPG בחר בי. פאק. או, SMG מרסס. איפה מרסס אפיק? פה. בוא. איפה אתה? איפה? הנה אתה. אני בודק אם יש לי. לסנייפר יש לי, כן. בא לי. ל-SMG נראה לי יש לי, אני בודק. לא, ל-SMG אין לי, יש לי רק לשוטגן ול-RPG. שלי! לא משנה. תביא את זה! לא, שלי. אני פה. זה פרפר הזה. פר. לא. הנה סלרפ. מישהו סימן משהו לג'נדרי. כן, זה היה סלרפ. גם לי יש. לא, פשוט כי... או, אני לוקח צ'וקן. שיט, הזון מגיע. אחי, תסתכלו עליהם ג'וס וורלד. וואט דה פאק, מה הוא עושה?
הוא מתחיל לשחק עם הלב שלו כדורגל, הוא חושב על מהלך. זה כזה... ברו, באמצע משחק אנחנו רואים את זה קורה. אני לא חושב אחי, באמצע משחק... והנה, יש שם אנשים. איפה? בתוך המוסך של שמעון. זה לא אנשים, זה בוטים. סתם יריתי. יא אחי, זה עכשיו בדיוק מפאקינג נשמע. המוח שלי בשיעור מתמטיקה. אז שיהיה לך שוטגן. עוד כמה זמן הסקין שלי? עוד שעה הסקין של ג'וס וורלד בשופ. כי עכשיו 3. מה אז? והסקין... לא, יש לי עוד זמן. עוד הרבה זמן. מישהו צריך כדורים ל-SMG? קרה. בוא. לא, אני גם. יש לי ARS, כאילו. ARS-MG כזה. 400. יש לי 100. אוקיי. שנייה, הנה. יש לי פאמפ אפיק. לא הולך להיות לי. יש לי טקטיקל פאמפ אפיק. יש לי טקטיקל שוטגן אפיק. יש לי אפור, זה יותר. וואו. די, לבלאד יש למה אתה אפור. זורק את זה? איזה פוקסיונר. אין מצב שיצא לך אפור מתיבה רגילה. שיצא לו מה? נשק אפור. זה אפשרי, יוצא לי סנייפר. בלאד מטורף. לבלאד יש... בלאד פוקס... למה הוא כל שנייה מדבר לי בפורטנייט? שנייה, אני מעביר את זה לפוש טוטלק. אחי, אני זורק לאנשים. כן, נראה לי עכשיו. אז זה פשוט גדל, זה פשוט גדל. רגע, איך גם ג'וס וורלד גדל, וזה פשוט... קליטה. איפה בן יש אדם זונה. איפה הוא? הרגתי אותו. הרגת? לא, לא הרגת אותו. יש לי את הג'וג ג'נו. הנה. אחי, מי זה הפוקסיונר הזה אני מציע עליו RPG. דפוק לו RPG, מה אכפת לי? אני רוצה להגיד אותו. שנייה. בוא הנה, אני אזיין לך. למה? הוא יש לו צ'ארג'. רגע, אתה צריך לראות. לא, יש לי פאמפ לג'נדר. בסוף יגידו אותך ואז אתה תקבל עונש. אני אקבל עונש על מה? מה? נפל? מי בא? יאללה, מבצר כריות. תנדוץ נדר. למה זה באי? למה אני צריך ללחוץ אי? כי זה פעיל. עוד נודר, יש לנו מבצע. יש לנו... סוף. שומר. נכון, סתם בזבזתם עכשיו את השיט הזה? כי התגעגעתם לזה? וואי. שיט! איזה אידיוט. לא בסדר. אני אגיד לכם אם יש איפה אני כרגע על רזולוציה גרועה. אני על רזולוציה מטורפת. אני על 33%.
רזולוציה. אני על 33% רזולוציה. אל תשאלו למה. למה? שים משהו. אמרתי לך לא! לא שואל. למה? המחשב הקודם שלי נדפק. אז עכשיו. יש מחשב עוד יותר גרוע מהמחשב הקודם. נכון. איזה מחשב יש לך? Windows XP? לא, מחשב מיני, קופסה. תקשיב, מגניב. מה אמן. פאקינג מגניב? זה הדבר הכי קרה בעולם. גם מישהו רוצה סלר. איתך, אומייגאד! סנייפר לג'נדרי. מה אכפת לי? אז תביא. לא רוצה. יש לך סנייפר אפס וסנייפר אפס? זה לג'נדרי. יש לי סניפר לג'נדרי. אבל היה לך סנייפר אפס. אחי, הסקין של ג'וס וורלד פשוט גדל והעננים האלה נהיים יותר גדולים. תסתכל. אתה צודק. מה זה חרא זה? צודק. אחי, זה נראה לי בגלל שמקבלים את הסקין שלו בשופ. לא, זה נראה לי בגלל פאקינג פורטנייט עושים אותו יותר אנקיסטי. כן, ואז הוא ישתלט על העולם. יעשה לנו, יחזיר אותנו, יביא אותנו לצ'פטר 6. רגע, נראה לי יש לי רעיון. נראה לי אני יודע מה הולך לקרות. מה? הולכים להפוך את ג'וס וורלד לענקי ול-NPC ואז זה יהפוך לאטאק אוף טייטן. הולך להיות פאקינג סנופ דוג בלייב איבנט. אחי, לא, אתה קודם ג'וס וורד. אחי! אתה כל ג'וס וורלד. בלאד נראה לי הכי אימו בעולם, תסתכלו עליו. אין לי שאלות. נראה לי אימו. זה נכון מי, ג'וס וורלד? כן, אז אם אתה מסתכל עליו הוא נראה הכי אימו. הוא נראה הכי אימו בעולם. צודק, סוג של צודק. אתה זוכר שאני בסרטון אחר? אתה בסרטון, רגע, אתה עדיין מצלם? אבל לא מסתכל על זה. מה אתה עושה? אורה. אומייגאד! וואי, איזה מצחיק זה נראה שאני מכוון... אני רוצה להגיד לך את בוא. איזה סרטון אתה עושה? סרטון פורטנייט אבל דפוק. פורטנייט, אבל כן. לא, באמת! כאילו הסקין של ג'וס וורלד כל שנייה גודל. אז שיגדל. תראה. הוא יהיה בריא. מה, תסתכל עליו. הוא עכשיו לא גדל. אני- כן, אבל כל שנייה הוא גדל. מה זה? אני אראה לו על העיניים. אני יריד, אני... אחי! פגעתי לו באף. סנייפר. פגעתי לא, לו זה באף. סופרסט. גם לי יש סופרסט. אין לי סופרסט. לא, לי יש. למה? יריות! ייי! שמתי עליך, אני שמתי על עצמי גוגו. למי יש? לי. אנא, יאללה לירות. קרבות זה אנשים, זה נראה לי בוטים. לא. תנו לי לפרוק עליהם סרטים כבור. כן, לא, זה בוטים. הכנסתי אותו לנוק. לא, הם לא בונים. בודק. הכנסת אותו זה לא כזה נשמע טוב. איך? היום. פינק טיווי. טינק טיווי. קשור. מה זה? איפה הבן אדם והחבר שלו? איפה החבר? הנה, הוא שמה, הוא בחירייה. פה למה? אני מגיע אליו קודם. אחי, יואו! אם אתה גונב לי את הקיל, אתה לא ילד חר. לאף אחד אין דרופ. לי יש גרפלר. הוא התכוון לבוטים. או, לשי דפקו לי. וואם זה פואם. אנשים אמיתיים. דפקו... זה אנשים אמיתיים, אחי. כן, הם די טובים. דפקו לי סנייפר. פאק. שלהם.
הוא עוד שנייה מת, אחי, בוא כבר. יש להם גם... אני תשתמש בא. בטלפון. אז בקשר לגרפלר, יש להם גם את המיתיק של סנופ דוג. לא, אבל למה הוא לא פוגע בהם, יא שמבמות? אחי, די, כוסימה שלו. הוא לא מאמין, אחי, מי זה? אחי, וואש!